תבלה, תבלה לך בדיוטי פרי. הרסת לנו את המדינה עם השטויות שלך, ואתה עכשיו מבלה בדיוטי פרי, בכיף, אה? יפה. כל המדינה נהרסת ואתה מבלה לך. תקנה שמפה, דברים יקרים, כל הכבוד לך. תבלה, תבלה לך בדיוטי פרי. הרסת לנו את המדינה עם השטויות שלך, ואתה עכשיו מבלה בדיוטי פרי, בכיף, אה? יפה. כל המדינה נהרסת ואתה מבלה לך. תקנה שמפה, דברים יקרים, כל הכבוד לך. תבלה, תבלה לך בדיוטי פרי. הרסת לנו את המדינה עם השטויות שלך, ואתה עכשיו מבלה בדיוטי פרי, בכיף, אה? יפה. כל המדינה נהרסת ואתה מבלה לך. תקנה שמפה, דברים יקרים, כל הכבוד לך. תבלה, תבלה לך בדיוטי פרי. הרסת לנו את המדינה עם השטויות שלך, ואתה עכשיו מבלה בדיוטי פרי, בכיף, אה? יפה. כל המדינה נהרסת ואתה מבלה לך. תקנה שמפה, דברים יקרים, כל הכבוד לך.